שלום לכם. בעידן שבו ערים הולכות וגדלות וכבישים הופכים לעמוסים יותר ויותר, ואתם בוודאי מרגישים את זה בכביש, לא משנה איפה אתם נוסעים, כל יום פקקים. הגודש בכבישים מהווה אתגר משמעותי, אבל אלה שמתכננים את רשת הכבישים בישראל, את מקבלי ההחלטות והנהגים כאחד. שלום לידי גמליאל, סמנכ"ל חדשנות, אסטרטגיה ו-ESG, נתיבי ישראל. אוקיי, מה העניינים? בסדר גמור, תודה. תשמע, אתה יודע, מצפים לך לבוא להגיד, אני מסתכל על העתיד, אני טכנולוג, אני אביא AI, עוד חודש, עם הטכנולוגיה החדשה, אנחנו לא יהיו פקקים, אבל נתחיל עם שזה לא ממש ככה, שזה הרבה יותר מורכב. אני אספר רגע עוד משהו, גם לא בעוד חודשיים. גם לא בעוד חודשיים. אז איך כן החדשנות, תחום שאתה אמון עליו בנתיבי ישראל, יכול לסייע להפחית לפחות, אם לא לסיים עם זה? אז אני אגיד, בעיה מורכבת כמו גודש בכבישים, היא בעיה שלא יכולה, אין פה פתרונות קסם. בעיה מורכבת, יש מספר פתרונות, ומשרד התחבורה פועל פעם אחת ברמה האסטרטגית לתוכניות אסטרטגיות, כמו מידול של תנועה של מסעיות, ומנסה להסתכל על זה פעם אחת בצורה ממעוף הציפור, ופעם שנייה הוא מגייס את הטכנולוגיה קדימה. הטכנולוגיה של ה-AI יכולה לסייע לנו כשהיא מסתכלת על הנושא של ביג דאטה. נתיבי ישראל שאחראית על 98% מהכבישים הבין-עירוניים במדינת ישראל, היא זרוע ביצוע של משרד התחבורה, ומשרד התחבורה הטיל עלינו לראות איך אנחנו פותרים באמצעות הטכנולוגיה. כי משרד התחבורה לא יצטרך לפתור את זה בעצמו, הטיל עליכם. אני חושב אנחנו עובדים ביחד, ואני חושב שדווקא השיתוף פעולה, וזה אני שמח מאוד לראות ששיתוף הפעולה של חטיבת החדשנות עם כל זרועות הביצוע של משרד התחבורה עובדים ממש טוב, כל חברות התחבורה שהן תחת משרד התחבורה, אבל בפרויקט הספציפי הזה אנחנו לוקחים מה שנקרא מודלים תיאורטיים והופכים את זה למעשה. כשאנחנו מחליטים להרחיב כביש, בין אם זה נתיב אחד לשני נתיבים, או לייצר איזשהו כיכר או מחלף כזה או אחר, אנחנו מסתכלים על המודלים ומנסים להבין איך זה הולך להשפיע על העתיד. ניקח דוגמה רגע, נפשט את זה. אתם רואים נגיד כביש שהוא עמוס כל הזמן. לא, אתה יודע, זה כמו לפעמים, זה גם, זה לא שייך, אבל למשל בגאה יש איזה דרך לכיוון דרום, שפתאום נהיה פקוק. אתה לא מבין למה, אין תאונה, אין משטר, אין כלום, פתאום פקוק ופתאום זה משתחרר. נכון. ואתה לא מצליח להבין למה, מה קרה שפתאום זה... אז אני אגיד רגע, יש מקרים פרטיים של פקקים כאלו, אבל אנחנו מנסים להסתכל פעם אחת מערכתית, ולהבין איך פרויקטי דיור, ואיך פרויקטי תעסוקה, ואיך אזורי פנאי יכולים להשפיע על התחבורה בכלל. הפרויקט הספציפי הזה שאנחנו עליו מדברים, הוא למעשה לוקח את כל הפרויקטים שנעשו בחומש האחרון, ובעזרת בינה מלאכותית, בגלל היכולת שלו להבדיל בין עיקר וטפל, אנחנו מצליחים להבין איזה פרויקט השפיע בעלות תועלת הכי טוב על הגודש בכבישים. אז אנחנו לא צריכים... זה לא רק עניין של כביש, זה כל המסביב גם, המגורים, החנויות, הצפיפות אוכלוסין. לגמרי, אנחנו מסתכלים על הכל, ותדמיין לעצמך שזה שכבות שהן שכבות גיאוגרפיות, פעם אחת של נפח התנועה, פעם אחת של המהירות, פעם שלישית של כל דבר אחר. וכשאנחנו לוקחים ומיישמים את כל השכבות האלה ביחד, מייצרים מודלים תחבורתיים, אנחנו יודעים להגיד האם כשהרחבנו את הכביש בנסיבות האלו, העלות מול תועלת הייתה הרבה יותר קטנה או הרבה יותר גדולה, ועל ידי כך גם לתעדף פרויקטים עתידיים. אז הבינה המלאכותית בעצם יכולה לעזור לך, כי כשאתה הולך על פרויקט, אתה יודע, יש מהנדסים, הם אומרים לך פחות או יותר, זה המצב עכשיו, ככה זה אם נעשה את השינוי 1, 2, 3. כשאתה משתמש בבינה מלאכותית, זה מוסיף לך עוד ממד שאתה יכול בוודאות אולי יותר גבוהה לדעת מה יהיה אחרי. זה סוג שעוזר לך לתת תחזית כביש. אני מסכים איתך, אבל פה נכנס השיתוף פעולה. כשאנחנו לוקחים את כל המערכות הטכנולוגיות האלה, זה פעם אחת, אבל כשדיברת על המהנדסים, אז אני רגע נכנס לנתיבי ישראל, בגלל שאנחנו מסתכלים גם על הייזום, גם על ההקמה וגם על ההחזקה, אז השיתוף פעולה הוא פעם אחת עם חטיבת החדשנות שאנחנו אמנם מובילים אותו, אבל הוא לא יכול להיות שלם עם חטיבת ההחזקה, שאחרי זה מתחזקת את כל הכבישים האלה, וביחד עם מערכות המידע שמייצרות את הפלטפורמה הזאת, נותנת לנו את השלם האחד, כשאנחנו מגישים את הפתרון הזה לאותם מהנדסים שיכולים פעם אחת לראות האם עשינו נכון, או מה צריך לעשות כדי שיהיה נכון, ולמעשה התוכנית הבאה, או התוכנית חומש הבאה של מדינת ישראל, היא תבין איפה הכי נכון, איפה הכי
יעיל למען רווחת כל תושבי מדינת ישראל. איפה הכי בטוח? כי המודלים האלה גם צריך לתת לך איך אני עושה את הכביש הזה, את הדרך הזאת הכי בטוחה, נכון? בוודאות. וגם אני רוצה לחסוך כסף. נכון, ואם אנחנו רגע מדברים על מודל הארצי, או בכלל להסתכל על הכל, אז אנחנו מבינים שהגודש, הפתרון שלו הוא תחבורה ציבורית, ואיך אנחנו מייצרים כל מיני פרויקטי תשתית שהם יקדמו את התחבורה הציבורית. יש לך את הטכנולוגיה שמטפלת באיך לבנות את התשתיות, איך לעשות אותם נכון יותר, נתיבים, מספר נתיבים, כיכר, כמו שאמרת. נכון. אבל יש גם את הפעולות שזה לא אתם, זה יותר משרד התחבורה, אנחנו רוצים להפחית שאנשים ייסעו פחות ברכבים. אנשים שייסעו יותר בתחבורה ציבורית, אז מטילים אגרת גודש, עושים נתיבי תחבורה ציבורית, שזה משהו שהולך בד בבד עם הטכנולוגיה? אז אני אגיד, א' כן, אבל אני אגיד רגע משהו, אתה יודע, אני תמיד נותן את הדוגמה, אונייה בלי ים זה פחות עובד. כן. אבל אנחנו מייצרים את התשתיות, אבל זה רק 50% מהפתרון של המשוואה, או של הנוסחה, והצד השני זה כל המפעילי תחבורה ציבורית. ולשמחתי, משרד התחבורה, ביחד איתנו, נתיבי ישראל וכל החברות, מייצרים את השיתוף פעולה הזה, רכבת ישראל, נתיבי איילון, נתיבי ישראל, וככל שהשילוב, או השיתוף פעולה יהיה הדוק יותר, אני חושב שאנחנו נראה פתרונות הרבה יותר יצירתיים, ואנחנו נראה שיפור בגודש. כשאתה אומר, אנחנו נראה מתי, הרי עכשיו התחיל כל הסיפור של ה-AI כבר קיים שנים, אבל רק בשנה, שנתיים האחרונות זה קיבל את השם שלו ואת ההייפ שלו סביב זה. נכון. אז מתי באמת התוכניות האלה, אתה יודע, זה קצת מזכיר את הרכבת הקלה, מתי זה יקרה? אבל אם אנחנו נוציא רגע את הראש מהחלון, אנחנו נראה, הרכבת הקלה פעם אחת היא עובדת, אתה יכול לראות את רשת הרכבות שמשרד התחבורה מקדם, גם באמצעות רכבת ישראל, אבל גם באמצעות נתיבי ישראל, מחברים את ישראל מכל הכיוונים, ואני חושב שברגע שמדברים על רק"ל בבאר שבע, ואני חושב שברגע שהעולם התכנוני יהיה הרבה יותר קצר, וה-AI יעזור לנו, אנחנו נראה את הפתרונות הרבה יותר מהירים, ובסוף הציבור הוא לא טיפש. ברגע שהתחבורה הציבורית תהיה מספיק יעילה, הוא יעבור באופן, הוא לא צריך את העזרה לא שלי ולא שלך. אני גיליתי בזמן האחרון את הרכבת למשל, וזה מדהים, כאילו, זה כאילו השתפר מאוד, ואתה יודע, אפילו לנתב"ג, זה כל כך פשוט, אתה עולה, אתה נכנס לתוך השדה מהרצליה בפחות מ-30 דקות, אין פקקים, אתה יודע כמעט, אין תקלות, כן, מתי אתה תגיע בזמן. אבל זה בדיוק הרעיון. ברגע שיהיה את רשת הרכבות, שהיא תהיה מספיק יעילה, כמו רכבת של קריית שמונה, מדברים על הרכבת לאילת, יש את המסילה המזרחית. ברגע שיהיה פריסה של רכבות, ביחד עם רכבות קלות ומספר פתרונות תחבורה, אנחנו נראה שיש עלייה. רואים את העלייה בשימוש בתחבורה הציבורית בכל שנה, וככל שיהיו יותר פתרונות עם מסופי תחבורה ציבורית, אנחנו נראה את הפתרון הרבה יותר טוב. הלוואי, תודה רבה לך. אמן. תמשיך לעשות עבודה טובה. תודה לך. ממשיכים עם AI. כמעט כל נושא בתוכנית שלנו, איכשהו נוגע בזה, מה לעשות? זה מה שיש. מירוץ החימוש של הבינה מלאכותית ופיתוח מודל ה-AI הסיני הוא בשורה להייטק הישראלי. אנחנו לא יודעים, חברת דיפסיק הסינית הצליחה לעשות